לא. ולדעתך, חבר הכנסת אוחנה, במלחמה בין רוסיה לבין אוקראינה, המצב הוא שווה? כלומר, לדעתי, בדיפלומטיה... היא לא תוקפת באירוע? לדעתי, בדיפלומטיה צריך להתנהל בתבונה. לא, אני שואל אותך את דעתך. אז אני עונה לך, צריך להתנהל בתבונה, ולא לענות על כל שאלה ששואלים אותי באולפן של ערוץ הכנסת. כלומר, אתה לא רוצה לענות על השאלה. נכון מאוד, צריך להתנהל בתבונה. בתבונה. כלומר, מבחינתך, זה שווה המצב. לא, אבל למה אתה מנסה, יניר, לעשות את הדבר הלא הוגן הזה, ולהכניס לי... אני שואל אותך שאלה, אתה לא רוצה לענות. לא, לא, יניר, אמרתי לך שאני לא עונה לך, אבל אתה כבר אומר לי מה התשובה שלא עניתי לך. אז ככה זה יוצא. לא, זה לא יוצא ככה. למי שיש עמדה ערכית, אני יכול להגיד את העמדה ערכית. לא, לא, למי שיש קצת תבונה בקודקודו, למי שיש קצת תבונה בקודקודו, מבין בדיוק מה אמרתי. שלא צריך להגיד כלום. מבין בדיוק מה אמרת, שצריך להתנהל בתבונה ביחסים הדיפלומטיים של מדינת ישראל, ולא כמו ילד בכיתה ו' בצופים, רץ להגיד מיד מה הוא חושב על כל דבר ועניין. ככה לא מנהלים מדינה. אז ראית, אתה צריך לשתוק במקרה. ככה לא מנהלים מדינה. כאשר יש פלישה למדינה שהיא מדינה חברה, על ידי מדינה אחרת. יניר, מי ששמע אותי הבין אותי. טוב, אנחנו יש... אני לא הבנתי. אני מאוד לא הבנתי. גם אתה הבנת. ממש, גם אתה הבנת.